האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע הממשלה בבוקרשט ביצעה ביום שני את התיקון הראשון לתקציב ב-2019, שלגביו טען שר האוצר אוג'ן תאודורוביץ' כי הינו חיובי וכי אספק כספים לקצבאות הפנסיה ולמשכורות עד לסוף השנה. הוגדלו הסכומים המוקצים למשרד האוצר, משרד הפיתוח, משרד העבודה, המשרד לאיכות הסביבה, אך גם לשירות המודיעין הרומני. לעומת זאת, הופחת התקציב למשרד התחבורה, המשרד לסביבה העסקית או משרד החינוך. שר האוצר ציין כי ברבעון הראשון השנה הצמיחה הכלכלית עמדה על חמישה אחוזים וכי אנו עומדים ברף הגירעון התקציבי 2.76 אחוזים. אהוג'ן תיאודורוביץ' תיקון התקציב מספק תשלום מלא של משכורות, קצבאות פנסיה וכמובן סכומים הדרושים לתוכניות ההשקעות המתנהלות כרגע ולאלה שאנו מקווים כי יתחילו עד לסוף השנה ואשר יניבו גם רווחים. לא מדובר בקיצוצים בתקציב או בהפחתת מימון, מדובר רק בתיקון של הגזמות מסוימות, הערכות יתר ראשוניות, שנעשו בעת גיבוש תקציב 2019. תיאודורוביץ' מסר עוד כי תיקון התקציב יעמיד לרשות הרשויות המקומיות מיליארד יורו עבור הוצאות בתחום העזרה הסוציאלית ועבור השקעות. הליברלים באופוזיציה בפרלמנט סבורים כי התיקון בנוי על מספרי שווא. נשיא המפלגה הלאומית ליברלית, לודוביק אורבן. תייסוד כדי להבטיח את תפקודם של שירותים ציבוריים עבור אזרחי רומניה. ביקורות בנוגע לתיקון התקציב הודחו במפלגה הסוציאל-דמוקרטית, גם על ידי מפלגת אחדות ליברלים ודמוקרטים, השותף הזוטר בממשלה. מפלגת אחדות ליברלים ודמוקרטים אפילו ביקשה תוכנית ממשל חדשה וקבינט חדש וכשיר. ביום רביעי, ה-15 באוגוסט, בחג ההנחה של הבתולה מריה, צוין יום חיל הים הרומני, שנחגג בכל ערי הנמל ברומניה. המפגן הגדול ביותר היה בקונסטנצה, בים השחור. יותר מ-15 אלפי אנשים צפו במפגן, שאורגן על ידי כוחות חיל הים, שבו השתתפו עשרות ספינות, מטוסים ומסוקים. יותר משלושת אלפי מלאכים השתתפו בתרגיל הימי הגדול ביותר שנערך השנה. המשחטת האמריקאית USS Porter נכחה לצד הספינות האחרות, וכלי הטיס האיטלקיים מסוג UROFITER הדגימו קרבות אוויר. במרכז המפגן בקונסטנצה עמדה ספינת ההדרכה מירצ'ה שדגלה, אותר על ידי הנשיא קלאוס יוהאניס, לציון 80 שנים לכניסתה לשירות חיל הים הרומני. נשיא רומניה שנכח בהפגנה, הזכיר בנאומו שנשא לרגל האירוע את חשיבותו האסטרטגית של אזור הים השחור, הן עבור נאטו, הן עבור האיחוד האירופי. בתורו, שר הביטחון, גבריאל לש, הזכיר כי המצב הביטחוני בים השחור, הוביל את נאטו לנקוט בעמדת הגנה והרתעה מידתית. חגיגות יום חיל הים נערכו בנמל הימי במנגליה, ובנמלי הדנובה, טולצ'ה, בריילה וגל"צ, אך גם בבוקרשט. השבוע נערכה המהדורה ה-19 של אוניברסיטת הקיץ איזבור מורא שולי בעיר הנושאת את אותו השם במחוז הרגיטה שבמרכז רומניה. הנושא בשנה זו היה רומניה והרומנים בתפוצות, שנה לאחר ציון מאה שנים לאיחוד הגדול. בין הנושאים שנדונו היה שימור הזהות הלאומית בקרב הרומנים באוקראינה, רפובליקת מולדובה, וההתפתחויות הגיאופוליטיות באזור והאינטרס הלאומי הרומני, מדיניות מפלגות הפרלמנט ושל מוסדות המדינה בנוגע לרומנים בתפוצות, ובנוגע לרומנים שבאזורים הרב-תרבותיים והרב-דתיים ברומניה. בעבודות השתתפו סטודנטים מרומניה ומחו"ל, נציגי החברה האזרחית והתקשורת. יועצת המדינה מטעם המינהל הנשיאותי, סנדרה פרלונג, מסרה ביום שני, בפתיחה, כי על מדינת רומניה להיות קשובה יותר לצורכי הרומנים במדינות שבהן הם חיים. מזכיר המדינה מטעם משרד התרבות והזהות הלאומית, אלכסנדרו פוגנה, שנכח גם הוא באירוע, הזכיר כי ב-2019, באמצעות צו חירום ממשלתי, הוחלט על הקצאתו השנתית של סכום של 4 מיליון יורו לכנסיות שבתפוצות, על מנת לתמוך באופן זה בקהילות הרומניות, במטרה לשמר את הזהות הלאומית מחוץ לגבולות רומניה. נציגי הקהילות הרומניות בסרביה, אוקראינה ובולגריה, ביקשו תמיכה מממשלת רומניה, בכדי לשמר את זהותם הלאומית. בתורם, נציגי הרומנים במחוזות קובסנה, הרגיטה ומורש ביקשו להקים גוף ברמת הממשלה שמטרתו העיקרית היא כיבוד הזכויות והגנה על הזהות התרבותית והאינדיבידואלית של הקהילות הרומניות שבשלושת המחוזות ומיגור האפליה האתנית כלפי הרומנים באזור. המחזיקה בתואר אלופת רומניה צ'פרה קלוז' בצפון-מערב, העפילה לשלב הפליי-אוף של ליגת האלופות, שם תשחק מול אלופת צ'כיה, סלאביה פראג. נוכחותה של קבוצת קלוז' מובטחת בבתים בליגה האירופית. סגנית אלופת רומניה בכדורגל, מועדון כדורגל סטאו בוקרסט, ניצחה ביום חמישי במשחק חוץ, את הקבוצה הצ'כית מועדון כדורגל מלאדה בולסלב, בתוצאה 1-0, והעפילה לשלב הפלייאוף של הליגה האירופית. במשחק הגומלין, בבוקרסט, התוצאה הייתה תיקו 0-0. על מנת להגיע אל הבתים בתחרות היבשתית השנייה, על מועדון כדורגל סטאו בוקרסט להביס את הקבוצה הפורטוגלית ויטוריה גימרייס. בנוסף, אוניברסיטת אקריובה בדרום-מערב נעצרה בסבב המוקדמות השלישי לאחר התוצאה 1.1 ו-0.2 מול הקבוצה היוונית האקה אתונה.